מה דעתכם להיפרד מהמזגן ומהאייפון ולצאת יחד עם הילד שלכם או הילדה לאפריקה? אם מפגש בלתי אמצעי עם אריות ושאר חיות קוסם לכם יותר מאירוע בר מצווה או בת מצווה בומבסטי מיותר, כדאי לכם להישאר איתנו, ואיתנו שתיים, נויה סגיב, שהיא מנהלת פרויקט מגמה 13, שלום נויה, והדוקטור ענבל מרחום, שהיא מומחית לרפואת תרופה, וגם הצטרפה ותצטרף למסע הזה כרופאה, שלום משתכן. שלום. אז בעצם אוגנדה, נכון, זאת המדינה שאליה טסים במסע הזה, ושתים על הנילוס ועושים כל מיני חוויות מטורפות. מה זה בעצם מגמה 13? מגמה 13 הוא מסע שטח לבני נוער והורים, משפחות שרוצות לציין באופן קצת אחר את תהליך ההתבגרות, לאפשר לעצמם רגע אחר של ביחד. ענבל, מה גרם לך אישית להצטרף למסע הזה? קודם כל, מהיבט האישי, פחות הרפואי? כבר הצטרפתי למסעות של מגמה, מגמה 13 ומגמה צ'אלנג' לדוגמה, ואני מאוד אוהבת, זה הבית, זה המשפחה, ואני מאוד מאוד, מאוד נהנית מזה. טוב, אז למה אוגנדה? למה זה כל כך מושך? מה מיוחד בה? אוגנדה היא מכונה, ולא סתם, הפנינה של אפריקה. יש בה שחיות חמדה יפהפיות ומרהיבות, וכאשר אנחנו בונים מסע שמותאם לבני נוער, אנחנו צריכים להיות מותאמים לאוכלוסיית היעד שלנו. ספארי של 7 ימים מרתק, ובאיזשהו שלב הילדים נרדמים מאחורה. כמה ימים של ספארי, מפגש עם החיות, הלוויות שרודפות אחרי האנטילופות לארוחת הבוקר, הג'ירפות הדוהרות בספארי לילה, לאתר את העיניים ולהבין העקבות של מי. שמורת מורצ'ינסון, שהיא השמורה הגדולה באוגנדה שבה נהיה, בה עובר הנילוס, אנחנו שתים לאורך הנילוס, אנחנו רואים את מפלי מורצ'ינסון האדירים, ויתר על כן, אנחנו ממשיכים לטייל באוגנדה, מגיעים שם למגע בלתי אמצעי עם האנשים. אנחנו עוצרים בבית ספר, ואנחנו עושים יום כיף עם ילדים. במסע האחרון, אחד הרגעים היפים ביותר בעיניי, שיצרנו את השיירה, ראינו בית בוץ שבונים, ולקחנו בידיים בוץ, ובנינו את הבית. ואנחנו ללא ספק היינו המוזונגו, האדם הלבן, האטרקציה. ואחד מגולות הכותרת של הטבע היפהפה באפריקה, זה יער הגשם, שבו אנחנו עושים טרק שימפנזים, חוויה יוצא דופן. אבל לא מדובר בטיול קלאסי, בר מצווה, בת מצווה לפריז ולונדון, מה האתגרים הרפואיים במסע מהסוג הזה? באופן עקרוני, צריך לזכור שאנחנו עושים לאפריקה, למדינת עולם שלישית. אז אנחנו ערוכים לכל מקרה שלא יהיה. אנחנו מתעסקים בסריטות, בעקיצות. זה דורש ערכות מיוחדת מצידך, הציוד. אנחנו באים באמת עם ציוד, אני קוראת לזה חדר מיון קטן. נויה, מה קורה להורים וילדים בטיול מהסוג הזה? כי אנחנו יודעים שהילדים לא מסוגלים להתנתק מהסמארטפון שלהם, אפילו בשיעור של 40 דקות בבית הספר. אז קודם כל, פתרון קל, אין קליטה. אבל באמת קורה שם איזה משהו מיוחד, שאת רואה את הילד שלך מתינוק למתבגר, אתה רואה אותם, וזה אחד הדברים שאני מאוד מאוד גאה בהם, הילדים וההורים הם חלק פעיל מהמסע. ובכל מסע יוצא צוות מאוד מאוד גדול. יוצא מדריך, אני או מדריך אחר מטעם מגמה, יוצא רופא, יוצא צוות מנהלה, יוצאת מלווה חברתית, ויש לנו כמובן גם מדריך מקומי דובר אנגלית, ודובר השפה המקומית, עם נהגים מקומיים, ובאופן כללי אני יכולה להגיד שמגמה, וציינה ענבל את מגמה כמשפחה, ממש היא אימצה את אוגנדה, לשמחתי, וגם לצערי עדיין לא גילו את אוגנדה. בואו נסיים עם היילייט, okay. חוויה מיוחדת שהיא זוכרת מהמסע הקודם, לקראת המסע הבא. רגע של ספארי. אנחנו יוצאים לספארי לילה, חושך מוחלט בחוץ. שני פרוג'קטורים בשיירה, אחד מקדימה ואחד מאחורה. אנחנו קולטים בעיניים שהולכת להיות פה דרמה. לביאה עורבת לאנטילופה. ואנחנו צריכים להחליט על מי אנחנו מאירים, את מי אנחנו רוצים לראות. אם נעיר על האנטילופה, הלביאה תתקוף אותה. אם נעיר על הלביאה, האנטילופה תברח. שאלה מוסרית שדנו בה ביחד בשיירה, מה קרה בסוף, אני כמובן לא יכולה לגלות. למה? תגלי לי אחר כך. זה רגע שנגענו בו גם בטבע וגם בנפש האדם, ההורים והילדים כולם היו שותפים בחוויה, ובתיאבון לכולם. מעניין מאוד. טוב, נויה וענבל, תודה רבה לכן, עשיתם בהחלט חשק. תודה.